לפי יהדות, מה הגבולות של ארץ ישראל? כל המקומות של ארץ ישראל מסביב, זה שייך לארץ ישראל. לא, אבל מה? כאילו, לפי יהדות. בדיוק אני לא יודע, אבל כתוב בתורה כל הדברים. כתוב את זה בנביא, בתורה. אבל הם לא קראו. אתה כן. אילת מבחינתך היא חלק מארץ ישראל? מי זה? אילת. יש אומרים שהיא לא ארץ ישראל. להלכה מה נפסק? להלכה, אז אם אתה רוצה את כל הדברים האלה, יש רב שיענה לך את הכל. מאלף עד תף, פה קרוב, לא רחוק מכאן. מבחינתך אם רב אומר שזה לא אז? אבל לא ארץ ישראל, אני לא אומר שצריכים לתת את זה לערבים. נגיד חלקים מירדן, כן? אני לא יודע. אתה לא יודע. לפי יהדות, מה הגבולות של ארץ ישראל? הגבולות של ארץ ישראל הם, נגיד בצפון זה כמעט עד צור, מה שקוראים היום צור. אוקיי, צור. צור. שזה איפה זה היום? בלבנון? בתוך לבנון. בתוך לבנון, אוקיי. אילת לא בגבול. זה נגמר בניצנה שם איפשהו. כן, אז הוא בדרום של ישראל. זה לא, אילת זה לא נכון, זה לא עכשיו ארץ, לפי הגבולות. אוקיי. וגם בתוך ירדן זה בסדר. כל ירדן? לא לתוך ירדן. פעם היו גרים חלק מהשבטים מעבר ל... אוקיי, וזה נחשב לפי יהדות, נחשב ישראל? לא, אוקיי. זה מעבר הירדן. הירדן זה הגבול, זה באמת הגבול. זה באמת הגבול זה לפי... הגבול של ארץ ישראל, אוקיי. כן? ואיפה יש לנו עוד? ולדעתי גם בתוך סוריה טיפה. מה? כאילו אתה יודע? לא יודע, מקומות, אולי קונטרה שם, זה כבר, זה גם שייך לישראל. אוקיי. כן. לפי יהדות, מה הגבולות של ארץ ישראל? גבולות של ארץ ישראל, גבולות מדויקים להגיד לך, אני לא יודע, אבל זה... איפה בצפון? נתחיל עם צפון. לא יודע את הגבולות... זה נכנס בתוך לבנון, בתוך טורקיה בערך, איזה סדר גודל? כעיקרון מה שהגבולות במדינה, הגבולות הרגילים שבמדינה. לא נהר פרת, נהר חידקל, כל מיני דברים כאלה? זה דקויות כלשהם, יש מחלוקת עם אילת, זה נחשב לגבול, או שזה לא נחשב לגבול. האם זה בתוך הארץ או לא בתוך הארץ? יש הרבה דעות שזה לא בארץ. מבחינתך, אם ביהדות היה כתוב, אם בתורה היה כתוב שהגבולות של ארץ ישראל מגיעים, כולל את עיראק וסוריה, מבחינתך זה היה חלק מארץ ישראל? ודאי, מה שאתה אומר. לפי יהדות, מה הגבולות של ארץ ישראל? יש בזה מחלוקת לגבי הערבה בדרום. אוקיי. הערבה הצפונית. איפה עוד בצפון? מה הגבולות? בצפון? איפשהו בלבנון. אוקיי. אתה יודע איפה? כאילו זה בביירות? לא יודע, נראה לי צידון, משהו כזה. אוקיי. ובצד המערב? מזרח? מזרח זה הירדן. נהר הירדן. זה שהיו שבטים בתוך... זה מעבר לבני גד ובני ראובן, היו מעבר לירדן, אבל זה לא היה בגבולות ארץ ישראל. מה הגבולות לארץ ישראל לפי יהדות? אני לא יודע להגיד לך בוודאות, אבל היה כיבוש בבל וכיבוש יהושע. כן. אני חושב, יש בעכו מצד אחד, הים, יש לך את... הירדן או... אשקלון. כן. אז עזה לא קשור, כאילו לא כלול בזה. זה לא מארץ ישראל, אני לא יודע להגיד לך, אני יודע מה אני לא יודע. אוקיי, אשקלון, נו. ומה יש? אני לא יודע, הגבולות של פעם אני לא יודע מה זה הגבולות של היום. אני לא יודע. לא מלמדים אותך משהו? מלמדים אותנו, כן, אבל להגיד לך בוודאות אני לא יודע. לפי יהדות, מה הגבולות של ארץ ישראל? המובטחת? המובטחת? איזה, יש כמה... בדיוק, מה, תסביר... אוקיי, יש את הארץ ישראל המובטחת, שהיא ארץ ישראל הגדולה. שזה איפה זה? מאיפה לאיפה? זה מהים, יותר מזרחה, יורד לכיוון דרום, לא מגיע כל כך עד אילת, ובצפון זה מגיע יותר למעלה ממה שיש היום את ישראל. אוקיי, קצת מלבנון, טיפה סוריה, אז מזרחה זה ירדן או הירדן? כאילו זה הנהר או... לא, אני חושב שזה עובר את הירדן. עובר? עובר את הירדן, כן. והרבה? כאילו כל ירדן זה ירדן גדול? לא יודע מה הגודל של ירדן כל כך, אני לא זוכר, אבל עובר, כן. אוקיי, וזה לא קשור לעיראק, לא קשור לסעודיה, מצרים. אתה לא יודע גיאוגרפיה, אני... לא, אני יודע קצת. אוקיי, בסדר. אתה דתי, רגע, רואים את כיפה. לפי יהדות, לפי דעתך, מה הגבולות של ארץ ישראל?
זה נושא מאוד מאוד עמוק ושנוי במחלוקת. מה אתה חושב? מה אני חושב? לפחות הגבולות שנמצאת היום, כאילו כולל הגדה המערבית, עזה, כן? בלי עזה. אתה אומר בלי עזה. כולל עזה. כולל עזה. ומה עוד? סוריה, לבנון, סעודיה. זה נושא הלכתי מאוד מאוד עמוק ומאוד עם מלא מלא פרטים שאני כרגע לא יודע לענות על זה. אבל מה דעתך? אסביר לך, זה תלוי בזמנים, תלוי בהרבה מאוד דברים וכרגע אני לא יכול לענות על זה בצורה מדויקת, זו שאלה של לפחות רעיון של שעה. אתה מאמין בארץ ישראל שלמה? כן, אבל לא כרגע. מה זה ארץ ישראל שלמה? מה גבולות? לא ארץ הבנתי. ישראל השלמה זה ארץ ישראל שיש בה מלכות יהודית שלא תלויה באומות העולם, סלש ארצות הברית, ואני מאמין לאמונתי. לא, אבל מה הגבולות של... יש אנשים שאומרים סעודיה זה ארץ ישראל שלמה. אני לא יודע להיכנס לזה. לא יודע להגיד לך. צריך ללמוד את זה הרבה. לפי יהדות, מה הגבולות של ארץ ישראל? אתה יודע כמה גבולות שונים יש? יש נחל מצרים, מה זה? זה יכול להיות הנילוס, זה יכול להיות ואדי אל-עריש, וצפונה יש לפחות 4 שיטות צפונה, זה יכול להגיע עד טורקיה. עכשיו, מזרחה, עיראק בגדול, ויש את הגבולות המצומצמים. כך שבעצם... אבל מי מאמין בעד, נגיד, הכי מהדקל עד לא, זה לא עניין של מי מאמין. התורה לא מדברת על גבול אחד. הגבולות שלנו הם פועל יוצא ממי שאנחנו, מכוח הזהות שלנו. אם הזהות שלנו היא זהות מצומצמת, אז הגבולות גם מצומצמים. אם הזהות שלנו היא עם ביטחון עצמי, עם ביטחון בייעוד שלנו, אז הגבולות מתרחבים. אז מה אתה רוצה? אתה אישי. אני רוצה רכבים. רכבים? רכבים. אתה רוצה עיראק? טורקיה? נדבר על זה לאט לאט. מה קוראים? תיאורטי, אידיאלי. מה? להגדיל את הגבולות של ישראל. אני רוצה שאידיאלית, הזהות שלנו, שנפסיק להתנצל, שנאמין בזכות שלנו להיות פה, ולא מכוח השואה, ולא מכוח רק הצהרת האו"ם, אלא מכוח הברית שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הוא זה שנותן לנו את הזכות. אבל מה קורה, נגיד, מהנילוס עד העיראק, מה קורה עם כל האנשים שגרים שם שהם לא יהודים? מה זאת אומרת? זה נפלא. הם הראשונים שצריכים לבקש. תראה מה קורה מכל מקום שאנחנו עוזבים אותו. עזבנו את דרום לבנון, חיזבאללה. עזבנו את עזה, חמאס. עזבנו את רמאללה, פתח. כל מקום שעם ישראל, שזה שייך לעם ישראל, לכתחילה, ועם ישראל נסוג משם, נכנס לשם פולחן הג'יהאד, פולחן המוות. אנחנו צריכים לראות את המציאות ולא את הפוליטיקלי קורקט. אני לא פוליטיקלי קורקט, אתם יודעים מה? גם התורה לא פוליטיקלי קורקט. אבל מה? היא מחוברת למציאות. אז אתה חושב שהם יזמינו אותנו? כי אם יש לנו זהות רחבה, זהות גדולה, אז העיראקים יזמינו אותנו לבוא? אני חושב שכל ערבי אמיתי שגר בארץ, הוא שמח מאוד היום שהוא גר בארץ, ולא בסוריה, ולא בעיראק, ולא בלבנון, ולא בלוב, ולא בתימן, ולהמשיך. ואתה מוכן גם לתת לו זכויות שוות? מי שרוצה להשמיד אותי לא, מי שמצביע איימן עודה לא, מי שרוצה לקבל אותי פה כמדינה יהודית ולהיות אזרח נאמן למדינה יהודית, בוודאי. אבל עם זכות בחירה. עם זכויות, כן. רק לא איימן עודה. לגמרי. רק לא איימן. חוץ מאיימן עודה יכול להצביע למי שיצא. מי שהולך ועולה לרגל למחבלים, ודאי שלא. מי שרוצה לחיות פה,
ומקבל את הריבונות היהודית, מה השאלה בכלל? אבל בוודאי. למה, ואם הוא מצביע, אולי לא יצא אז בטח, אני לא מצפה ממנו שהוא יצביע, לא יודע, מפלגת ש"ס, כן? הוא כן מצביע ש"ס. דווקא מצביע ש"ס, כן. אבל... אגב, זה כבר הרבה יותר מ-30 שניות, לא משנה. אבל כן, בוודאי. You want me to come to amazing places like this and ask people your questions? Please donate to the project. It really helps me get to places like this.